סופונת התפוזים עם ניצה, דבש ניגר מריח חדרים, ניצה בחלון חדרי הציצה את תחושיי הקיצה, ופתאום זרועות וצווארים, השמש בוקר באה צהריימה, בים הצבע דבש טהור, לילה בגנבה בה הנחיריימה, שנינו השמיימה על סוסים של אש עד אור ההור, כן עד אור ההור. סוף עונת התפוזים, אני וניצה אחוזים, אני וניצה חרוזים, אני וניצה. סוף עונת הרחצה עם שירלי, יש מחנק מריח מרחקים, שירלי על החוף שוב לא תשאיר לי, אולי תשאיר לי רק צביתה קטנה של מיתרים דקים, הקומץ נשיקות בחול ומלח, שירלי טסה חזרה מחר, לא אני לא בוכה, זה רק ממלח, כן, לא אחכה לך, זה סיגריות, זה מה שזה ניחר, כן כן זה ניחר. סוף עונת הרחצה עם הדמעה של החצה, בתוך השקט שחצה אותי ישיר לי. שבוע קצת מתוח, חשש מה שממשמע זה דולף, הרופא אישר, אמר בטוח לא צריך ניתוח, רק זריקה קטנה, כן זה חולף, כן כן זה חולף. מחירי סוף העונה, התחנה האחרונה, התחנה של עונה לי ולמשמע, משמע מחירי סוף העונה, סוף עונת האהבה, סוף עונת האהבה. אבל באורגינל במציאות זה לגמרי אחרת, אנחנו בוחרים לא להאמין, אבל הסטטיסטיקה לא משקרת, רוב ההורים אומרים זה לא יקרה, אבל באורגינל במציאות זה לגמרי אחרת, אנחנו בוחרים לא להאמין, אבל הסטטיסטיקה לא משקרת. רוב ההורים חושבים שלילד שלהם יש לב זר, הסטטיסטיקה אומרת שתכלס 1 מ-30 בסוף את הגנב. רוב ההורים חושבים הילדה
המטרה שלנו ממלאת אותנו נחת. סטטיסטיקה אומרת 1 מ-19 לפני גיל 18 מקבלת בה. רוב ההורים חושבים הבן יתחתן בקרוב הגבר. הסטטיסטיקה אומרת בתל אביב 1 מ-7 הוא בעצם הומו בסתר. רוב ההורים חושבים הילד שלהם מחונך רגוע. הסטטיסטיקה אומרת ש60% מהנוער צורך סמים באופן קבוע. ההורים אומרים זה לא יקרה, אבל באורגנל במציאות זה לגמרי אחרת. אנחנו בוחרים לא להאמין, אבל הסטטיסטיקה לא משקרת. ההורים אומרים זה לא יקרה, אבל באורגנל במציאות זה לגמרי אחרת. אנחנו בוחרים לא להאמין, אבל הסטטיסטיקה לא משקרת. רוב הילדים חושבים שמגיע להם הכל. הסטטיסטיקה אומרת שאחד מ6 עולים היה מחזיר את הילד אם רק היה יכול. רוב האנשים חושבים שהם יכולים להפסיק לעשן. הסטטיסטיקה אומרת שיותר קל לעקור לעצמך להתפאר את השם. רוב הגברים חושבים שהזה שלהם לא מספיק גדול. הסטטיסטיקה אומרת שב-90% מהמקרים הם צודקים ובגדל. רוב הנשים חושבות שהן מצליחות לשלוט בהורמונים. הסטטיסטיקה אומרת ש1 מ-2 בשעת מחזור תרים את התור. רוב המורים אומרים לי זה לא יקרה אבל באורגנל במציאות זה לגמרי אחרת. אנחנו בוחרים לא להאמין אבל הסטטיסטיקה לא משקרת. רוב ההורים אומרים לי זה לא יקרה אבל באורגנל במציאות זה לגמרי אחרת. אנחנו בוחרים לא להאמין אבל הסטטיסטיקה לא משקרת. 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 עלינו ועל כל העולם סלם, סלם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם, סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם.